תודה שחזרתם אלינו, ואנחנו מארחים כאן באולפן אורח חשוב, קלמן גבריאל דלמור, עוסק באומנות יהודית וקילוגרפיה. שלום לך. שלום לכם, תודה רבה. מה שלומך? ברוך השם, חסדי השם. איזו זכות להיות פה. הידברות. מספר אחד בעולם. טוב, בוא נדבר קצת עליך. אומן מיוחד. לא הרבה עוסקים באומנות הזאת, וכשאנחנו מדברים על אומנות, אתה סופר סתם, כן. אבל באיזשהו שלב לקחת את זה צעד אחד קדימה. בוא נלך קצת אחורה, דווקא ספר לי על המשפחה שממנה באת, מאיפה הגיע החיידק הזה של האומנות. אתה יודע, אנחנו קוראים לזה חיידק, כמו חיידק הבמה, כן. חיידק של אומנות. במיוחד בישיבות, זה חיידק, כן. היה לי את הזכות גם לעשות עלייה. גדלתי במינסוטה, זה לא סייביר, אבל די קר שמה. והזכות שגדלתי בבית ספר יהודי דתי, והייתי בישיבות, אבל ההורים שלי בא לתשובה, וקיבלתי הרבה תרבות מהבית, של התרבות הכללי. כן. דווקא אבא שלי גר צדק, אמא שלי בא לתשובה, וזכיתי... אגב, הוא גר צדק, באיזה שלב הוא חזר, הוא התגייר, כשאתם נולדתם כבר, או שעוד... דווקא כן, אחרי שנולדתי. וואו. אז דווקא כל המשפחה, עשינו מהפכה כלשהו, והאמא שלי באמת חזקה במיוחד. איזה יופי. החזיק את כל המעבר הזה. איזה יופי. כן, זה די מעניין, שהייתי בחתונה של הוריי. כן? כן. זה יפה, זה יפה. מה גרם לו, אגב, לרצות להתגייר? אני חושב אצלנו במשפחה אנחנו אנשים די פשוטים, זאת אומרת, אבל... אין יהודי פשוט. אותנטיות לאמת, חיפוש לאמת. לכן אני יודע, פה באולפן, זאת המטרה. כן. ואני חושב שזכיתי, הטיפוס שלי זה יצירתי, אומן כזה, לא יודע, צבעוני וכולי, אבל גדלתי בישיבות, ואז למדתי סופר סתם, והצלחתי לחבר את התחומים ביחד קצת. זה דינמיות, ואני חושב, זכיתי בזה, כי רוב האומנים שאני מכיר, הם לא גדלו בישיבות, כן? ורוב האנשים בישיבה פחות נכנסים לתחומים של אומנות. כן. ואז שלמדתי סופר סתם, שהייתי בישיבת הסדר, אחרי שעשיתי עלייה, קיבלתי הרבה השראה, כמו שיודעים, הכוח של אותיות קודש, כן. זה לא מובן מאליו, אבל זה שהיה לי משפיעים טובים, רבנים טובים, שהכניסו בי את האהבה, את ההתלהבות של כוחות התורה, ואז הבנתי טוב, סופר סתם, הוא סופר אותיות, כמו רואה חשבון, ורואה חשבון מפחידים אותי, כן? אני יותר אומן, יותר מופשט. כן. אז אמרתי, טוב, אני אעבור לתחום שיותר מתאים לי, ודווקא כשהייתי בצבא כעולה חדש, חייל בודד, זה נפל לי את האסימון, וואלה, אני רוצה לעשות טריביוט, לעשות אותיות, לקחת את האותיות שאני כותב לתחום שלי, כדי לעורר השראה של אנשים, ללמד מה זה אומנות יהודי. תגיד, אני חייב לשאול אותך, אתה יודע, בסופו של דבר כשאנחנו מתייחסים, סליחה, למושג הזה, ספרות סתם, זה מושג מאוד מאוד עליון, מושג עם ערך מאוד מאוד משמעותי ביהדות. בכל זאת, סופר סתם יכול להכשיר תפילין ולפסול תפילין, יכול להכשיר ספר תורה ולפסול ספר תורה. וכאשר שני המושגים הללו, ספרות סתם ואומנות, נפגשים, יש נקודת חיבור או שספרות סתם היא בערך עליון מדי ביחס לאומנות? כן, בדיוק. אני מבין, יש אפילו הלכות שמדברים איך לשמור את האותיות, את הכתב, וזה מאוד עדין, צריך הרבה עדינות. אני זכיתי להיות בישיבות, והיו רבנים שליוו אותי, לא שאני ברמה גבוהה כל כך, אני איש מאוד פשוט, אבל היו רבנים שליוו אותי איך לעשות את זה נכון, וקיבלתי את ההסמכה. אני זוכר, לפני כ10 שנים שהתחלתי, נפגשתי בירושלים אצל הרב שטיינזולץ, עולה השלום. הרב הדין שטיינזולץ? הרב הדין שטיינזולץ, כן. והייתי בחור, בדיוק אחרי צבא, הראיתי לו עבודה של אז, כתבתי אריה בפסוקים שמיוחסים בתנ"ך לאריה.
ואז פניתי אליו אחרי השיר שלו, ושאלתי אותו, כאילו, צעקתי, וזה, הרב, זה מותר לי לעשות? והוא הסתכל עליי, צחק, הוא היה קצת ציני כזה, הוא צחק ואמר, אנשים גדולים ממך חטאו הרבה יותר ממך. ואז מזה קיבלתי איזשהו אישור מההתחלה. היום אני לומד בחבורה בעיר העתיקה, עם הרבה אנשים קשורים לקהילת זילברמן ובעיר העתיקה, וגם איתם, עם הרבנים שם, אני גם מקבל את הליווי הנכון. ובעיקר אני מתעסק יותר באומנות כפשוטו. אני לוקח מבוסס, הבסיס זה תורה ופסוקים. כן. אבל לפעמים, אם זה לבית כנסת, או שאני עובד עם רב מסוים, זה יכול להיות יותר קשור לקבלה, או שמות, או דברים כאלה. אני קצת נזהר מזה, אני לא שולח את זה לשוק הגדול. כשאתה אומר, אני עובד עם הרבנים, לצורך העניין, אתה מצייר בעצם את הפסוקים? אתה מעצב אותם? מה קורה שם בדיוק? כן, הסגנון שלי זה קצת ניץ', זה קצת שונה, וגם קיבלתי הרבה תגובות טובות. במהלך השנים, ברוך השם, יש הרבה אנשים שקצת לוקחים ממני השראה לעבודות שלהם. אני קצת לפני התנועה, אולי, יכול להיות. אבל בעיקר זה לצייר עם האותיות. אני למדתי סופר סתם, אני מנסה לחדד את האותיות, שיהיה כתיבה תמה, כתיבה יפה. כמו שלומדים, אני מנסה גם ללמוד מלא לקחים, מהלכות, מענייני של כתיבת ספר תורה, מה זה קלף, מה זה דיו, מה זה נוצה. וגם בספר תורה, נגיד, יש את הכלל והפרט. הכלל זה רואים את ספר התורה בהגבה, מתמלאים עם השראה, אפילו אנשים ברחוב בוכים. אתה הולך ברחוב בספר תורה עם הליווי, אנשים בוכים. זה משהו נפלא, זה מאוד גבוה. מצד שני, אם לוקחים את ההשראה והחיזוק של התורה, וזה הבסיס של כל, זה היהדות שלנו. מה זה יהדות? זה לא לאומיות, זה ספר התורה. ולוקחים את זה לחיים שלנו יום-יום, אז אני מנסה לשלב את זה ביחד. זאת אומרת, נגיד, אני יכול לשאול שאלה, מה הפסוק שאתה אוהב? סתם דוגמה. ואהבת לרעך כמוך. ואהבת לרעך כמוך. ואם אנחנו מכניסים את זה למחשבה, למודעות, לתמונה בראש, ואז רואים משהו. אולי רואים את הכתב, בכתיבה פשוטה, עדינה. אולי רואים איזושהי צנע בראש, גרפיקה, אולי רואים דוד וגליית, אולי רואים אברהם ושרה, אולי רואים את הבני משפחה. אני שואל אנשים, מתייעץ איתם, בדיוק על זה, איזה פסוק נותן השראה? איפה היית רוצה לשים את זה בבית? אתה ממש מצייר את זה, את הדמיון, או שאתה כותב את האותיות? אני רוצה להבין איך זה, זאת אומרת... אני אשאל יותר מזה, לי יש למשל מגילה מאוירת. הכל כתוב כדת וכהלכה, ויש איורים מלמעלה, מלמטה, מהצדדים, שמלווים את הכתב באיורים. זה בעצם קילוגרפיה, אם אני מבין נכון. זאת הכוונה, או שאתם לוקחים את הפסוקים, את הפסוק ואת המילה עצמה, ממילה שעושים אותה בצורה עגולה או בצורה כזו ואחרת, או שעושים מזה איזשהו ציור על ידי הכתב. זה אנחנו רוצים להבין איפה זה. הנה, אנחנו יכולים לראות את זה, אנחנו רואים בדיוק, בוא נראה כמה דוגמאות. כן, כל אחד זה עולם שלם, בוודאי. וואו, איזה אני חושב, בוודאי יש מלא קליינטים, אני גם מכין עבודות שלי. נגיד, זה מפה, בדיוק, זה צורת של ארץ ישראל, מה כתוב? משברך לארץ ישראל, למדינה. זאת אומרת, לשלב את התוכן בתוך הצורה. אני לא עושה משהו, הבעיה, קצת ביקורת, לא עליי, אני לא מישהו לתת ביקורת, כן? אבל יש מושג שעושים משהו שמלא תוכן, ואז שמים מלא צבע, למשוך את העין. אני אומר, לא, התוכן עצמו, המשמעות עצמו, הוא מה שמושך את העין. אם כותבים את זה ברמה כלל ופרט ביחד... זה הפסוקים שאמרת, אריה. כן, בדיוק. תגיד, אתה כותב, הנה, כן, זה בצד. כן, וזה שיוויתי, גם כתבתי עם... תגיד, אתה כותב את זה על קלף או על סוג אחר? נייר, בד? לא, המקצוע שלי זה כמו סופר, של פעם, נכון? לפני המדפסת היו שתי מיני סופרים, אחד שמעתק, באנגלית זה קופייסט, בדד זה סופר סתם,
וזה אחד שמייער, כמו הגדות של מי הביניים שרואים במוזיאון, זה מאוד מעניין אותי. אני חושב פעם, לפני הדורות האחרונים שלנו, שעברנו מלא, אתה יודע, במלחמות ובקיבוץ הגליות, אני חושב יש תרבות חדש שיוצאים עכשיו. אנחנו שומעים את זה בבתי ספר. כן. ואני מנסה לשלב את זה ביחד. כמה זמן לוקחת יצירה כזאת כשאתה... כן, זה יכול לקחת מכמה רגעים להמון זמן, לשנים. באמת? וואו. כן. מה היצירה הכי מרשימה שכתבת עד היום? כן, אני דווקא, אני גם מקבל הזמנות. כמו השאלה ששאלתי אותך, אנשים פונים אליי כל הזמן. כן. בעיקר בחו"ל, אבל לאט לאט גם פה בארץ. אני מאוד נמשך לתערוכות, רעיונות שלי ועניינים שלי. אני חושב, יש תקופה לכל דבר. כן. כמו שיש פסוק, היום זה עולה לי פסוק, אני מאוד מרגש אותי, מחר זה פסוק אחר. אבל מה שאני באמת הכי נמשך אליה, זה שרואים את העבודה. דוגמה, ההורים שלי לא קוראים בעברית. אבל שהם יראו את העבודה והם מבינים ממילא מה משמעותו, מה המשמעות שלו. למה? כי זה עובד על התת-מודע, זה לא בשכל, זה בנפש. אני חושב, זה העולם, זה התחום של האומן. זה המקום אני מניח, אתה ממשיך עדיין לכתוב ספרי תורה, חוץ מהציורים הללו המיוחדים, אתה ממש ממשיך לכתוב עדיין? קיבלתי את הסמיכה אחרי שלמדתי בישיבה, ואני מוסמך לכתוב. אני אומר על עצמי, אני מתעסק מלא מחשבות ומלא טעויות. לא טוב סופר סתם. עדיף. יש מלא, ברוך השם, מלא צדיקים יראי שמיים, ממש, כותבים יום ולילה. היום אני מפנה הקליינטים שלי לכל מיני אנשים. נגיד, דוגמה, קיבלתי הזמנה של פתאום הקטורת מיועדת, משהו, התבוננתי, אולי נכתוב, אולי לא. פעם כתבתי, פעם שלחתי למישהו, אתה יודע, שכתב לי, והזמנתי אומנית לעשות את הצורה, כי הבנתי שזה לא בדיוק נעזר גם באומנים נוספים? כן, אני מאוד אוהב לעבוד עם אומנים. אני אומר שאומנים בשיתוף פעולה יכולים לייצר משהו one of a kind, שאחד לא יכול לייצר. אני רוצה לגעת באחד הציורים שבאמת ראיתי פה, זה דווקא ארץ ישראל, מפת ארץ ישראל, היצירה הזאת, מה אנחנו רואים כאן באמת? כן, אנחנו רואים כאן, המדיום הוא קלף. אני אוסף קלפים, אני באמת מתלהב מקלפים. וגם היום השוק הוא השתנה, כאילו זה מאוד תעשייתי, אבל אני אוהב לאסוף קלפים, כל מיני כתמים, וזה אני אומר, זה כבר האומנות. לא צריך להשקיע כבר, הנה, השגתי את האומנות. זה מזכיר אותך את העתיקות, את המוזיאון, את השעבר. ואיזה פסוקים כתובים שם? כן, ואז בצורת של המפה, זה אבינו שבשמיים. זה משבח למדינה. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו. כן. ברך את מדינת ישראל. קשה לתאר כמה זה השפיע על היהודים בחו"ל. כמה היהודים בחו"ל רצו לעזור פה, להתנדב פה, להגיע לפה בכל... תגיד, אני חייב לשאול אותך, איך זה מחבר אותך לבורא עולם? אני חושב, בתכלית שלי זה החיבור שלי. החיבור, אתה יודע, לכל אחד יש את הייעוד שלו. לא, למה אני אומר? כי בכל, אתה אומן. כן. אתה יוצר. אתה גם, זה גם חלק מהעבודה שלך. כן. יש פעמים שבהם קצת העבודה גוברת על החיבור בינך לבין בורא עולם? כן, הייתי אומר ככה. קודם כל לקחת אומנות ולעשות ביזנס, עסק, זה קשה. לא בשביל כולם. יש אנשים שעובדים בהייטק, בבית, מציירים, עושים כל מיני סקצות, זה הכי כיף, זה הכי עבודת נפש שלהם, כן? עבודת השם יכול להיות. כשאני בחרתי ללכת בכיוון הזה, זה היה בחירה, אבל מה הבעיה? הבעיה היא שאומן שמוכר בשוק הגדול, מי שאוהב משהו, מזמין עוד אחד. עוד העתק, עוד דומה, עוד דומה. מה האומן רוצה? חדש, חידוש, התלהבות, עולמות. אני לא רוצה להעתק, אני לא רוצה לעשות מה שעשיתי אתמול, אבל הקליינט מאתמול, נכון? זה סתירה כאילו פנימי. ואז אני חושב, צריך
אני משתדל לעבוד על זה, לקבוע זמנים יותר, זמנים שאני כותב על הדברים שלי, אני עובד על פרויקטים שלי, דווקא התחלתי פרויקט עכשיו של מחקר, אני לא מגלה אותו עד הסוף, כי זה עוד בתהליך, אבל מחקר על כתיבת סתם במהלך ההיסטוריה. ואז איך השתנו האותיות, שינויים קטנים, איך השין, למה השין הספרדי ככה, אתה יודע, חצי עיגול, והשין האשכנזי כמו וי, כמו חד, איך זה הגיע לזה, איך הגענו לכל מיני, וגם זה בא ללמד כמה המסורת חשוב, וכמה החומרה, זה לא להיות דוס, כן. החומרה זה לשמור את המסורת שלנו, לשמור את זה הלוחות שלנו. נכון, לגמרי. אני מנסה מדהים, מדהים. תשמע, קודם כל, אנחנו רוצים לאחל לך המון המון בהצלחה, ותמשיך ליצור דברים כל כך יפים. אגב, מה הסטנדרט הממוצע שעולה דבר כזה, סתם כרקע? כן. אני הפסקתי לעשות את המחירה ישר, כי אומן, אתה יודע, מחירים אומן, וזה כספים. אבל מה השווי של דבר כזה? כן, בעיקר העבודות הגדולות זה בשווי הגבוה. אני טוען זה מיוחד. בוודאי אפשר להזמין סופר, לכתוב לך פסוקים. יש הרבה סופרים שמחפשים עבודה, ברוך השם. אני אפילו יכול לפנות אנשים לבן אדם הנכון. מישהו אמר לי שכל קלף וכל כתב, אפילו כל אות, כבר מראש, זה מיועד זה נע בין מאות שקלים לעשרות אלפי שקלים? כן. וגם רציתי להגיד, אני נמצא בסטודיו בעיר העתיקה. אני חושב בעיר העתיקה יש הרבה ביקוש. גם, אתה רואה את זה כל יום. מגיעים גם הרבה תיירים. כן, ואנשים צמאים לרוחניות, לאנשים אותנטיים וזה. אתה יודע, החנויות שמוכרים צ'אצ'קה זה טוב, אבל אנשים מחפשים יותר. מדהים. אני חושב במיוחד בעולם של המלאכה, איך אומרים? AI. כן. אנשים רוצים אותנטיות, וגם אני מעביר סדנאות. והסדנאות זה בא להכשיר אנשים איך להתחיל את התהליך, איך לכתוב את האות, ולכל אחד יש את האות שלו. לא מסמיך סופר סתם, או סופרת סתם, אבל מלמד אנשים איך מחזיקים נוצה. אתה מבין? בן אדם שכותב אות עם נוצה, הוא משנה את החיים. מדהים. קלמן גבריאל דלמור, תודה רבה לך שבאת אלינו, ונאחל המון המון בהצלחה, תמשיך ליצור דברים באומנות יפה. תודה. המון תודה לכם.